הנה עוד חידה. בשמונה האותיות יש שם של ארץ. זאת הארץ שבה חיו המכבים, וזאת הארץ של כל היהודים. בבקשה לסדר את האותיות ולהגיד את שם הארץ שעל הנרות. זו לא מילה בעברית. ארץ ישראל. ארץ ישראל. שם הארץ הוא ארץ ישראל. ארץ ישראל היא הבית של כל היהודים. בארץ ישראל חיו המכבים. הנה עוד חידה.